פרק ה' ונפש כי תחתה ושמעה כל עלה, והוא עד, או ראה או ידע, אם לא יגיד ונשא עוונו. או נפש אשר תיגע בכל דבר טמא, או בנבלת חיה טמאה, או בנבלת בהמה טמאה, או בנבלת שרץ טמא, ונעלם ממנו, והוא טמא ואשם. או כי ייגע בטומאת אדם, לכל טומאתו אשר יטמא בה, ונעלם ממנו, והוא ידע ואשם. או נפש כתשבע, לבטא בשפתיים להרע או להיטיב, לכל אשר יבטא האדם בשבועה, ונעלם ממנו, והוא ידע ואשם לאחת מאלה. והיה כי ישם לאחת מאלה, והתוודה אשר חטא עליה, והביא את אשמו לאדוני על חטאתו, אשר חטא, נקבה מן הצאן תסבע, או שעירת עזים לחטאת, וכיפר עליו הכהן מחטאתו. ואם לא תגיע ידו דעשה, והביא את אשמו אשר חטא, שתי תורים או שני בני יונה לאדוני, אחד לחטאת ואחד לעולה. והביא אותם אל הכהן, והקריב את אשר לחטאת ראשונה, ומלק את ראשו ממול עורפו ולא יבדיל, והיזה מדם החטאת על קיר המזבח, והנשאר בדם ימצא אל יסוד המזבח, חטאת הוא. ואם השני יעשה עולה כמשפט, וכיפר עליו הכהן מחטאתו אשר חטא ונסלח לו. ואם לא תשיג ידו לשתי תורים או לשני בני יונה, והביא את קורבנו אשר חטא עשירית האפה סולת לחטאת, לא ישים עליה שמן, ולא ייתן עליה לבונה, כי חטאת היא. והביאה אל הכהן, וקמץ הכהן ממנה מלוא קומצו את אזכרתה, והקטיר המזבחה על אישי אדוני, חטאת היא. וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא מאחת מאלה, ונסלח לו, והייתה לכהן כמנחה. וידבר אדוני אל משה לאמור, נפש כי תמעול מעל, וחטאה בשגגה מקודשי אדוני, והביא את אשמו לאדוני, איל תמים מן הצאן, בערכך כסף שקלים, בשקל הקודש לאשם. ואת אשר חטא מן הקודש ישלם, ואת חמישיתו יוסף עליו, ונתן אותו לכהן, והכהן יכפר עליו באל האשם ונסלח לו. ואם נפש כי תחתה ועשתה אחת מכל מצוות אדוני, אשר לא תעשנה, ולא ידע ואשם, ונשא עוונו, והביא איל תמים מן הצאן בערכך לאשם אל הכהן, וכיפר עליו הכהן על שגתו אשר שגג, והוא לא ידע ונסלח לו. אשם הוא, אשם לאדוני. וידבר אדוני אל משה לאמור, נפש כי תחתה ומעלה מעל באדוני, וכיחש בעמיתו בפיקדון, או בתשומת יד, או בגזל, או עשק את עמיתו, או מצא אבדה וכיחש בה, ונשבע על שקר, על אחת מכל אשר יעשה האדם לחטוא בהנה. והיה כי יחטא ואשם, והשיב את הגזלה אשר גזל, או את העושק אשר עשק, או את הפיקדון אשר הופקד איתו, או את האבדה אשר מצא, או מכל אשר ישבע עליו לשקר, ושילח אותו בראשו, וחמישיתיו יוסף עליו, לאשר הוא לא יתננו ביום אשמתו. ואת אשמו יביא לאדוני, איל תמים מן הצאן, בערכך לאשם אל הכהן, וכיפר עליו הכהן לפני אדוני, ונסלח לו על אחת מכל אשר יעשה לאשם. פרשת צו, ספר ויקרא, פרק ו'. וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה. היא העולה על מוקדה על המזבח, כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. ולבש הכהן מידו בד,
ומכנסי בד ילבש על בשרו, והרים את הדשן אשר תאכל האש, את העולה על המזבח, ושמו אצל המזבח. ופשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים, והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור. והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה, וביער עליה הכהן עצים בבוקר, וערך עליה העולה, והקטיר עליה חלבי השלמים. אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. וזאת תורת המנחה, הקרב אותה בני אהרון לפני אדוני אל פני המזבח.